כמה, 3-4 חודשים לפני מלחמת יום כיפור, הוצבתי בטייסת 105 כסמת א', שלמה שפירה היה מפקד הטייסת, החלפתי בתפקיד את חולדאי, רוני חולדאי, הוא עבר אז ל-201, טייסת שכנה בבסיס של מטוסי פנטום, בסמת ב' היה אמיר המשקד, בחור מאוד נחמד שמצערי נהרג בתאונת טיסה אחר כך, כטייס ניסוי. אמירם בתחילת המלחמה עבר ל-201 כי היו חסרים שם הרבה טייסים, וב-105 היו המון טייסי מילואים ותיקים והיה אפילו עודף מסוים של טייסים. הטייסת מנוהלת על ידי מה שהוא נקרא מנהלי לחימה, טייסים ותיקים, שבעבר חלקם היו מפקדים וסמטים, אז היו שם מספר אנשים כאלה, וביניהם יחד עם שלמה שפירה ואיתי, החלפנו תפקידים של ניהול הלחימה. ערב לפני המלחמה הייתה מתיחות, אבל לא הייתה תחושה של מלחמה עדיין. הייתה איזושהי כוננות. בבוקר יום כיפור בבוקר הייתה, אני חושב, סירנה או טלפונים, אני לא זוכר איך, הורידו אותנו לטייסת מוקדם בסביבות 6 בבוקר, ואני הגעתי לקבוצת פקודות אצל עמוס לפידות שהיה מפקד הבסיס, מפקד הכנף. הוא אמר לנו שתהיה מלחמה היום אחרי הצהריים בשש, משהו כזה, שש או לקראת שקיעה. כבר היה ברור, אני כבר גרתי בשיכון המשפחות ואשתי הייתה בהיריון עם ילד אחד בן 5 ועוד אחד בחודש 6. כשיצאנו מהקבוצת פקודות הזאת הרמתי לטלפון, אמרתי תשמעי, תארזי מזוודה. אותו יום במקרה אמא שלי הייתה צריכה לבוא לבקר, היא לא כל כך הקפידה על לא לנסוע ביום כיפור. הייתה מבקרת חבר קיבוץ ששכב בבית חולים בגדרה ללא הכרה כמה שנים, הייתה מבקרת אותו מדי פעם והיא תכננה לבוא לבקר אצלנו. אז אמרתי לאשתי, תשמעי, תארזי מזוודה, כשאמא שלי תבוא תיסעי איתה יחד לקיבוץ למעגן מיכאל, והולכת להיות מלחמה אבל אל תגלי לאף אחד. היא עשתה את הכל, הכינה את הכל, אבל לא יכלה להתאפק, היא הלכה לשכנה שלה, של זיו הלוי, אמרה לה, תשמעי, כדאי לך להראות מזוודה, תהיה מלחמה היום. היא צחקה עליה, אמרה, תגידי, השתגעת, מה קרה לך? אשתי נסעה בסביבות 10-11, בחצור, כשהייתה סירנה, אף אחד עוד לא התחיל לפנות את השיכון, היה שם בלגן גדול, עד שהגיעו אוטובוסים, ופינו אותם בסופו של דבר לנעורים. היו הכנות לתקיפה מקדימה בסוריה, ולנו היה מטרה לתקיפת שדה תעופה T4. התקיפה הזאת בסופו של דבר לא בוצעה כידוע, כי גולדה הבטיחה לקיסינג'ר שחיל האוויר שצהל לא יעשה תקיפה מקדימה, ולמעשה לנו זה קצת עזר, כי היה לנו שם פדיחה, הכינו את המטוסים עם נתיקים של 600 ליטר, וכשהתחלנו ככה לתכנן את המשימה, ראינו שזה בכלל לא מספיק, צריכים להחליף אותם ל-1300, להחליף נתיקים ל-1300 זה לשאוף דלק ולמלא אותו מחדש, להחליף נתיקים ולמלא מחדש, אנחנו לא היינו מסוגלים לעמוד בזמנים של הפמם הזה, אבל כמו שאמרנו, בסופו של דבר הוא בוטל ולא נחסכה מאיתנו הפדיחה הזאת שלא לעמוד בזמנים. הסירנה שהייתה ב-2 הפתיע אותנו, כי חשבנו שזה יהיה יותר מאוחר, הזניקו את מטוסי הירות, את 201 ואת 101, אותנו לא שום דבר, תחכו בינתיים, אז יצאנו לדשא לראות את המצרים באים ותוקפים, כי אמרנו, צריכה להיות פה איזושהי הצגה, אומרים שכל המצרים בדרך לבסיס. טוב, כמובן שלא ראינו אף אחד. הטיסה הראשונה שלי באותו יום, הייתה כבר די מאוחר אחרי הצהריים, לתקיפה באזור מוצב בודפשט, המוצב הצפוני ביותר לאורך התעלה. היה די קשה להבחין בדיוק מה קורה שם על הקרקע, כבר היה לקראת חשיכה כזה, לא חושך אבל קצת מעט אור, עשינו שם לשני יעפי תקיפה ולא ברור לי כמה עזרנו או לא עזרנו. אני זוכר באותו יום תדרכתי טייסים שהלכו לתקוף בתעלה, וההוראות היו לתקוף בנפלם,
לא ידעו בדיוק איפה המצרים נמצאים, אז זה היה מין ככה, תחפשו ותמצאו ותתקפו. בנפלם, בגובה נמוך, בנפלם מטילים מגובה נמוך מאוד מאוד, אז אין בעיה למצוא מטרות, אבל הבעיה הייתה נומם רצחני שהיה שם, וכבר בטיסה הראשונה שם נהרג טייס אחד מהרביעה הראשונה, נדמה לי, או השנייה שתקפה שם בנפלם. גיחה נוספת שאני זוכר, תקיפה ברמת הגולן בצומת וסט, גם כן בנפלם, לא כל כך התארגנו ולא ידעו איך לתקוף יותר טוב טנקים, יחד עם בזוג לקחתי את שיצר, נדמה לי שזה היה שיצר, ותקפנו ליד צומת וסט, לא נתנו לנו מטרה מוגדרת, אמרו תמצאו שם כבר משהו, והיה שם באמת שדה ענק של מלא בטנקים, לא הייתה בעיה למצוא שם מטרה, עשינו יף אחד של נפלם וחזרנו, היה שם די הרבה נונם, אבל לא נפגענו, לא קרה שום דבר. טייס התבידה שם טייס ביום הראשון, שהגיע בגובה לתקוף, ונפגע מ-SA6, דורון סמדר נהרג שם, מטיל SA6. אני זוכר כמה טיסות שעשינו לשארם אל-שייח, שארם אל-שייח היה מבודד אז, והיה חשש גדול מאוד מתקיפות של מצרים, אחרי שביום הראשון תקפו שם, ונחומי עם המספר 2 שלו הצליחו להפיל שם איזה 8 מטוסים, אז שמו את 105 שם לפיטול קבוע, כמעט כל יום במלחמה, אולי לקראת הסוף הפסיקו עם זה, פטרלו שם בבוקר ולקראת אור אחרון, זה היה פשוט טיסות גירוץ כאלה, שיראו שיש שם מטוסים, שיראו בליפים על המקאמים, מבחינת הנוף זה היה מאוד יפה להסתובב שם כל הזמן, לעשות הקפות סביב שארם א-שייח, למטה היה נחמד, בילינו שם במשך היום, בחברותה ובאוכל טוב, אבל שום דבר קרבי לא היה מהדבר הזה. עוד טיסה שאני זוכר, זה היה איזשהו ניסיון לבדוק עם הסופר מיסטרים, הסערים, שעליהם טסנו ב-105, יכולים לעשות תקיפות בקלע. אנחנו לא עשינו דברים כאלה קודם, כי בשביל לתקוף בקלע היה צריך מחשב ניווט, ומחשב ניווט לא היה במטוס הזה. אז אמרנו, בוא נראה באיזה דיוק אפשר לעשות את זה, להגיע לדיוקים בלי מחשב ניווט. ועשיתי טיסת ניסוי אחת כזאת, יחד עם עמוס לפידות, מספר 2, מפקד הבסיס, הוא רצה להצטרף ולראות גם כן איך זה, באזור של ג'אבל ליבני, אז פתאום באמצע המלחמה, מין טיסת ניסוי כזאת, לבדוק מה מידת הדיוק. דיוק היה לא כל כך רע, יחסית בזה שאף אחד לא ידע בדיוק איפה באמת המטרות, זה נפל באזור של 100-200 מטר מהאזור שהתכוונו לפגוע בו, אבל נדמה לי שלא המשיכו עם הקלעים האלה, אולי עשו עוד קצת קלעים אחרי זה לאורך התעלה. אני זוכר גיחה אחת של תקיפת, קיבלנו מטרה, סוללות ארטילריה, די רחוק מעבר לתעלה, איזה 20 קילומטר מעבר לתעלה, מדרום לאגם אמר, שם באמצע נוואר, באמצע מדבר כזה, וטסנו עם CBU בגובה, משום מה חשבו שכבר השטח נקי. כשהגענו ממש קרוב לסוללות האלה, הופיעו פתאום איזה 3 SA6 הגיעו מלמטה, והם הגיעו בהפתעה, כי זה היה קרוב ולא כל כך ציפינו להם, אז אני זוכר שבירה חזקה מ-SA6, וכל כך, זה היה כל כך מהר שלא הספקתי ללחוץ על שחרור פצצות ובידונים, להעיף אותם בשביל לנקות את המטוס. אז כשהם עברו, אמרתי, וואלה, הם עברו והחימוש אצלי נשאר, אז בואו נעשה את היף. עשינו יף מסודר על הסוללת הארטילריה הזאת. מה זה עשה לה בדיוק? אין לי מושג. אבל אני חושב שפגענו בסדר. הייתה לנו עוד תקיפה שאני זוכר שהובלתי לאזור קרוב לפעיד, קצת צפונית לפעיד, ואז ירו על המבנה שלנו איזה זרת, טיל זרת כזה קטן, אבל אמא קטן אמא פגע, הוא פגע לאחד הטייסים בזנב, לא עשה נזק קריטי, אבל זה היה טייס מילואים אלה על אחד ותיק כזה, אמרתי לו, תשמע, תנחת ברפידים, זה, עם זה לא ממשיכים עד הבית.
הוא ניסה להתווכח איתי ופה ושם, בסוף הוא נחת ברפידים, ותקנו את המטוס הזה, ותוך יום הוא חזר. לא היה לו נזק רציני. אבל אנחנו אחרי השיגור הזה, הצלחנו לזהות, זה שוגר מתוך סוללת SA-2, ממש מתוך צורה ברורה של סוללת SA-2, כנראה שהיו שם איזה חיילים של הגנה אווירית מצרית, אז תקפנו את הסוללה הזאת, כי SA-2 אני לא בטוח שהיה שם, אני חושב שכבר לא עבדו שם. אני זוכר, תקפנו די הרבה באזור ארמיה 3, ובכלל כוחות מצרים בקרוב לתעלה. אני זוכר גיחה שהגענו קרוב לאזור שם של האגם המר, קצת צפונית, לתקוף, ואנחנו ככה מסתובבים בצד שלנו, בגובה של איזה 15,000 רגל, ואני רואה שיורים עליי כמו משוגעים. אני אומר לבקר, תשמע, יורים עלינו פה המון חבר'ה, זה עוד עוד מצד מזרח של התעלה. אני יכול לתקוף אותם? אומר לי, לא, לא, זה חבר'ה שלנו. אל תתקוף אותם. הם ירו עלינו כמו משוגעים, לא הצליחו לזהות שזה סופר מיסטרים, אבל היינו בגובה, וזה לא עשה שום דבר. באחת הטיסות האלה בבוקר, אני זוכר שאני רואה את הפגיעות של הקלטים ב-511, ביחידת בקרה 511, שהייתה לגבעה מצפון מערב לרפידים, לבסיס של רפידים, פתאום אני רואה משם עולות תמרות אשן כאלה גדולות, והם היו למעשה המערכת, היחידת בקרה שאיתה היינו בקשר, והשתתקה לגמרי, הפסיקה לעבוד, נפגעה, ואני עובר ל-509, שזה יחידת הבקרה הדרומית שלנו, ומתקשר ואומר להם, חבר'ה, יש פה, כנראה נתקפו החבר'ה האלה, תשימו לב מה קורה איתם. זה ככה פטריות שאני, נשארו לי ככה כתמונה, איך היחידה הזאת נפגעה. והיו לנו הרבה תקיפות על ארמיה 3, ארמיה 3 כבר הוקפה, הייתה מחותרת, ובשביל לשכנע אותם שכדאי להפסיק את המלחמה, אז תקפנו אותם די הרבה. תקיפות מהגובה, ממש גבוה, נדמה לי שחרור בסביבות ה-7,000 רגל, 8,000 רגל, או 6,000 רגל, אני לא זוכר בדיוק, אבל גבוה זה לא היה מסוכן, כי היה להם שם רק נונמם קל יחסית, אולי קצת ZSU, ולא יהיה מלנו בצורה רצינית. אבל הגיעו לנו משם בזמן תקיפה אחד הבקרים, כמו שאני ככה אומר להם בוקר טוב ברדיו, אז אני רואה SA-2 מגיעים מכיוון מצרים, שפס נעלמו, הם עלו לגבוה גבוה לכיוון שלנו, אבל נעלמו נמוגו ולא ראינו אותם, כנראה שזה היה להם מחוץ לטווח, ורק ניסו להפחיד אותנו או משהו כזה, אבל הם לא ממש הפריעו. אז גם אני וגם יתר הטייסת תקפו די הרבה בארמיה 3, שם הנצורה. אתה טסת גם את הסנדרט וגם את הסער. עד כמה השינוי הזה במנוע היה משמעותי מבחינתכם? זה היה שינוי לא רק במנוע, היה שם גם שינוי משמעותי בנקודות התלייה של חימוש. הסער יכול היה לקחת הרבה יותר פצצות. המנוע היה מנוע של סקיוק, הוא יותר חזק מהמנוע של הסופר מיסטר כשלא מפעילים את המבער, אבל הוא יותר חלש כשכן מפעילים את המבער. אז ההבדל בטיסות רגילות, כשזה לא קרב אוויר, זה היה בהחלט נעים, חסכוני, וטווחים יותר גדולים ומהירויות יותר טובות, אבל ברגע שצריך להיכנס לקרב אוויר, שזה בעצם לא קרה כמעט לטייסת הזאת, הוא היה נחות בצורה די משמעותית, כי הסופר מיסטרי מבאר היה סיפור אחר, היה כבר די חזק. היה יום אחד ברמת הגולן, שאני אז הייתי מנהל לחימה, כל הלילה הכנו מטס, שבו, זה בעצם היה מין מטס פתיחה על המאמץ הרציני של צהל לפרוץ לתוך רמת הגולן, אני לא זוכר את התאריכים. היה בעשירי, 11. משהו כזה, מה שאני כן זוכר זה שכל המטס הזה הורידו לנו פקודה כזאת להוציא כמה מבנים בגובה, לתקוף קצת לפני הכוחות שלנו, את הסורים, אבל כל המפה עדיין הייתה מאוימת עם טקה, כל האזור הזה היה תחת כיסוי של טקה, ולא היה לי ברור מה המשוגעים האלה במפקדה עושים לנו, הורידים לנו מין פמם כזה,
אמרו לנו, נרגיעו אותנו שזה בסדר, זה בסדר, יטפלו בטילים, הכל בסדר, שום דבר לא טיפלו בטילים, וזה היה ממש לא בסדר. לנו לא היו עובדות באותו יום, אבל חיל האוויר היו די הרבה סקיוקים שנפגעו שם, וחלק חזרו הביתה בלי לבצע. זה היה יום לא מוצלח לחיל האוויר, הדבר הזה. היה סיפור עם גידי שואם, 2. שהצטובב אחורה והודיע ש... 102. כל 102 הביתה. כן, כן. אחרי שהלכו שם 5 סקיוקים ו3 בהמשך אותו יום. כן, והיו ש... מה אתם עשיתם, אתה אומר? היו לנו כמה פעמים של תקיפה בגובה, ואני לא נפגעו שם. אני חושב, אני לא יודע אם חלק מנדמה לי בוצע, חלק אולי לא בוצע, אבל זה לא היה משהו מסודר ויעיל, כי אפו שם טילים. שמעתי שאחרי שגידי שואם הודיע ש-102 חוזרים הביתה, אז היו שם עוד כמה מובילים שירדה להם אבן מעלה, ואמרו גם אנחנו, גם אנחנו חוזרים. כי זה היה תכנון ממש לא טוב. היו לך או לא באיזושהי טיסה? אני זוכר את זה שנפגע מהזרת, אני זוכר כי הוא הצבן אותי, הוא הרגיז אותי. קודם כל הוא לא רצה לנחות ברפידים. ואחר כך אמרתי לו, תישאר שם, תחכה לראות שיתקנו את המטוס, ודיברתי איתו בטלפון, ואחרי איזה שעתיים אני רואה אותו בטייסת. הוא הגיע, הוא לא היה מוכן לחכות, הוא החליט שהוא היה קברניט באלעל, אתה מבין, אחד ותיק כזה, הוא עושה מה שהוא רוצה. זה אחד שהרגיז אותי, היה שם בעיית משמעת קצת עם החבר'ה האלה, להשתלט על טייסים שהם כולם היו מבוגרים ממני, וזה... יוסקי צוק כזה, להגיד לי יוסקי צוק מה לעשות, זה לא פשוט. הוא עושה מה שהוא רוצה פחות או יותר. אבל איתו דווקא לא זכורות לי תקלות.